אני כי רק בוקר, רציתי להגיד לך בוקר טוב בממת שלי, איך ישן? אני לא אשאל אותך כלום בחיים האלה, אני מבטיח! בוא נראה להם איך נראה טורנדו של כלבים. וופ, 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 שוק, מעולה. תשכבי, מה? למה אתה לא שוכב? למה אתה לא שוכב? תשכב, תשכב, תשכב על הגב, תשכב על הגב. תודה רבה. תרים ידיים, תרים. חמוד. אני וניקי חנוך בפיקוד.